בלינקאסט, שאלה בשיווק דיגיטלי, עם סגי חמץ. סגי, תשמע סיפור. לפני כמה חודשים עלינו בקמפיין דיגיטלי מהמם ללקוח. מהמם שלך, נניח שקוראים לו וולט. עלינו בקמפיין 360, כל הדיגיטל. היה שם מטה, והיה שם מחר באתרים, והיה שם יוטיוב, והיה שם קריאטור בטיקטור, והייתה שם משפיענית מהממת, שנניח שקוראים לה ליאל אלי, וקידמנו אותה, כי הסרט שלה היה מאוד מאוד טוב. קידמנו אותה בשלל פלטפורמות. ואז מתקשר אליי הלקוח ואומר לי, תקשיבי, מה קורה? כי מתקשרים אליי משילוט חוצות, והתקשרו אליי מהרדיו, עלית בטלוויזיה? אמרתי לו, לא, לקוח נניח שקוראים לך יוסי, עלינו בדיגיטל. אומר לי, אבל אמרו לי שראו אותי בטלוויזיה. אמרתי לו, נכון, זה הדיגיטל החדש. עלינו בפלטפורמות CTV, גם ביוטיוב תרגטנו קהל שלך, וגם ב-12 פלוס עלינו כדי לקבל את הצפייה המעולה. וזה יצר את האימפקט של הטלוויזיה. מדהים. מדהים. היית באינטרנט וראו אותך בטלוויזיה. זה המציאות החדשה שלנו. וואו. טלוויזיה עם אינטליגנציה דיגיטלית. מדהים. ברוכים הבאים לבלינקאסט, הפודקאסט של משרד הפרסום הדיגיטלי בלינק. אנחנו נענה פה כל פרק על שאלה בשיווק דיגיטלי, והיום, מה זה CTV? מה עושים עם זה? והאם כבר יש את זה בארץ? שזה לכאורה שלוש שאלות שהרסתי לכם בשאלה אחת. נמצאת איתי היום לא אחרת מאשר נומי, סנשיין, סנלייט, אם היה, רואים אפילו, יש לנו גם וידאו ורואים איך כל האולפן זורח, נומי וולפנר, הבעלים של משרד בנפיט, משרד רכש מדיה דיגיטלית, נכון? אני מדייק. חברת מדיה טכנולוגית לרכש מדיה. טכנולוגית לרכש מדיה, וגם מנהלת רכש המדיה, מנהלת המדיה שלנו בבלינק. אני גאה מאוד להיות פה היום עם נומי, ולדבר על תחום באמת מרתק, לפחות את מי שעוסק בשיווק דיגיטלי ומדיה. בואי רגע, שנייה אחת נדבר, תמיד זה בשלוש אותיות, ו-CTV ו-OTT ו-OBM ו-IBM וכל הדבר הזה, וזה תמיד שיח של מביני עניין ודבר, ומפספסים את הדבר החשוב ביותר, וזה המשתמש, הצרכן, שהוא גם כל אחד מאיתנו. בואו נוריד רגע את הכובע של החכמולוגים שמבינים הכל ומסתכלים על כולם מלמעלה, ובואי נסתכל שנייה, שב על הספה, נדליק את הטלוויזיה ותסבירי לנו רגע, נומי, לאן אנחנו עוברים, מה זה בעצם הצפייה, איך הצופה צופה היום, וכשהוא רואה אנחנו פה בהפסקת הפרסומות או בעולם השיווק, ואנחנו בשאלה בשיווק דיגיטלי, אז איך רואים היום טלוויזיה, ואיך הדבר הזה משתמע, או איך הדבר הזה, מה הפרשנות שלו בעולם הפרסום הדיגיטלי? טוב. ה-CTV זה בשורה מאוד מאוד גדולה, זה בעצם היכולות הדיגיטליות שמגיעות למסך הגדול, זה מהפכה, המהפכה השלישית אחרי מהפכת המובייל, מהפכת הדאטה, יש עכשיו את מהפכת הטלוויזיה הדיגיטלית, היא בעיצומה בעולם, בעולם כבר הטלוויזיה הדיגיטלית עברה את הטלוויזיה הליניארית, בישראל כמו כל דבר. אבל בוא נסביר רגע מה זה טלוויזיה דיגיטלית מהעיניים של הצופה, אני מתיישב על הספה, נכנס ל... אתה מתיישב על הספה ויש לך שתי אופציות. כן. או לראות עכשיו בשידור חי את הערוץ שאתה רואה בדרך כלל, 11, 12, 13, 14. נניח בטלוויזיה. בטלוויזיה, במסך הרחב. בכבלים, או בערוצי, נכון. whatever, מה שזה לא יהיה, 12, 13, כן, 11. כן, במסך הגדול הרחב, צפייה רגילה, צפייה ליניארית. אפשר לקרוא זה טלוויזיה ליניארית, בעצם מה שמשדרים זה מה שאני מה רואה, אני נכון. על הספה, עכשיו yeah, משדרים יושב. אח גדול, אני רואה אח גדול. בדיוק. ויש לך אופציות, אני בדיוק מתקשרת אליך, ואני אומרת לך, סגי, תפתח עכשיו נטפליקס, עלתה העונה החדשה של סדרה כלשהי, ואז אתה לא רואה... אני לוחץ בשלט שלי, ישר נטפליקס, או לאום פייט של... המסך הבית של הטלוויזיה שלי, ובוחר את נטפליקס. נטפליקס. Okay. וגם בנטפליקס יש לך פרופילים מסוימים שמכירים אותך, והפרופילים, יש המלצות בישראל, יש כיוון שראית, מה שראית, דאטה, מה שלא ראית. וראית ואהבת, כן. אז כנראה שיתאים לך. ואתה מחליט איפה לצפות. ואז הבת זוג שלך מתקשרת ואומרת לך, מה, לא ראית את רוקדים כוכבים? היה נאמבר מטורף של ירדן ג'רבי, חברתנו. נכון. ואמרת, לא ראית. Okay. ואז היא אומרת לך, אז תיכנס לראות, ואז אתה נכנס לאפליקציה של 12 פלוס. בנייד. בטלוויזיה. בטלוויזיה, איזה פלא. היא חוזר לה, אז עכשיו... ואתה בטלוויזיה ב-12 פלוס, ויש לך שם גם מסך, ואתה יכול לראות את הטלוויזיה בלייב, מה שמשודר עכשיו, אחרי רוקדים עם כוכבים, שזה, לא יודעת מה, תוכנית לילה כלשהי,
או לחזור לרוקדים עם כוכבים, ולראות את הנאמבר עם ירדן ג'רבי, וכבר הרעיונות הפרסומים שלך עולים לך מזה שראית. זה אומר שאתה מחליט מתי לצפות, במסך הרחב, בתוכנית המותאמת לך. אז בעצם, אני אעשה סדר רגע דרך הצינורות. כן. אוקיי? יש צינור שמעביר לי את הכבלים, והוא מעביר, ויש טלוויזיה שעוברת על האינטרנט. נכון. בוא נגיד, הכבלים, הלוויין, לא משנה מי הספק שלי, עידן פלוס פעם היה כזה דבר. אז בסוף זה הכל מתחיל בצנרת. אז בשביל שנבין את זה, נלך מהצנרת. אני, כשאני רואה טלוויזיה ליניארית, אני לא יושב באינטרנט, אני יושב על תשתית הטלוויזיה שלי, נכון. על ספק הטלוויזיה שלי, שמספק לי גישה ל-11, 12 ול... ערוצי הוט או ערוצי יס. שגם שם, אם אתה בסטינג או ביס, האם אתה בתשתית הדיגיטלית או בתשתית הליניארית. אז הבנתי, אוקיי, אז לא נסבך, זה עוד שלב. הוא יכול להגיע אליי, הטלוויזיה הליניארית יכולה להגיע אליי גם דרך האינטרנט, זה מה שאת אומרת. אבל אוקיי, בוא נניח, אלה הספקים בוחרים בשבילי, ובצד שמאל, או אם אני הולך למסך הבית של הטלוויזיה הדיגיטלית שלי, לסמארט טיווי מה שקוראים, יש לי שם חנות מקולת, וברגע שאני לוחץ על נטפליקס, ברגע שאני לוחץ על 12 יוטיוב, פלוס, על 12, יוטיוב, על קאנבוקס, עולם שלם, פליק, אני באינטרנט. אתה באינטרנט. רק באינטרנט, דרך מסך הטלוויזיה. נכון. אותו דבר הייתי יכול להיות דרך הנייד שלי, אותו דבר הייתי יכול להיות דרך המחשב שלי. בדיוק, שזה הבדל בין OTT לבין CTV. יפה. מהפכת הווידאו קיימת, אנחנו מבינים שכדי לייצר אימפקט פרסומי בווידאו, אנחנו צריכים להעביר תנועה וריח וסאונד, ואתה מגיע לאינגייג'מנט ולמעורבות רגשית הרבה יותר גדולה. אם זה על המסך הגדול, זה מייצר אימפקט יוצא מגדר הרגיל. והיום בעידן שאנחנו נמצאים, אתה יכול להגיע למסך הטלוויזיה עם סרט שנעשה בסושיאל, ולייצר את האימפקט של, עלה לך לייצר בלי חברות הפקה, אלא משפיענית מצליחה שעשתה לנו תסריט מדהים שביקשנו ממנה להעביר איזה ערך של וולד, ואני ראיתי את זה בתוך תוכנית מסוימת שמתאימה לקהל היעד שבחרתי עוד בשעה, ראיתי את המשפיענית הזאת. עידן חדש, אימפקט מטורף, ואם נסתכל רגע קצת על הקהלים שצופים, אז אנחנו רואים... רגע, עוד שנייה, אני חושב שלפחות לי זה עוד לא מספיק ברור, או לא נראה לי שהסברנו את זה מספיק טוב. בעצם... נעזוב את נטפליקס, כי נטפליקס בעצם הוא מערכת סגורה שאין בו פרסום, והנטפליקס... כרגע אין, כרגע מקרוב יהיה. כרגע נטפליקס בחינם, שכבר יש אותו בארצות הברית, זאת אומרת, נכון. אתה יכול לצפות בפרסומות, אבל לא ב... בשביל, בוא נפתח את השער לעולם שעליו אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על פרסום בטלוויזיה דיגיטלי. נכון. פרסום דיגיטלי בטלוויזיה. נכון. כמו הפרסומת שאתה רואה ביוטיוב, אתה רואה אותה גם בטלוויזיה. המסך שאתה צורך את הפרסום הדיגיטלי, בעבר זה היה דסקטופ, המחשבים, אחרי זה עברנו למובייל, ועברנו לאייפדים, ואנחנו טסים בטיסות ואנחנו רואים את זה, ועכשיו המעבר עובר למסך הגדול. אני רואה את הפרסומת, את הווידאו שלי, במסך הגדול. בקאנבוקס יש פרסומות? בקאנבוקס אין פרסומות. אז נגיד בקשת 12? ב-12 יש, ב-13 יש, ב-14 יש. ביוטיוב יש. ביוטיוב, בישראל מעל 2.5 מיליון איש שרואים יוטיוב דרך ה-CTV, יש פרסומות. זאת אומרת שיש פה כבר מלאי של אנשים. מדהים. אז רק שנבין את האמבטיה או את האזור שעליו אנחנו מדברים, ונסביר את זה גם למאזינים שלנו. בעצם, אני נכנס עכשיו, אמרנו לטלוויזיה החכמה שלי, בוחר קשת 12 בשביל לראות את הריקוד של ירדן ג'רבי, אני רואה רוקדים עם כוכבים, אין בו את אותם פרסומות שיש באותו זמן ברוקדים עם כוכבים שמשודר בטלוויזיה הליניארית. יש בו כמו באינטרנט פרסומות שמותמות נכון. אליי, ואין בו גם את אותם פרסומות שהייתי רואה אילו הייתי נכנס לרוקדים עם כוכבים כרגע ביוטיוב. מעולה. או בטלוויזיה. קודם כל רוקדים עם כוכבים הם לא ביוטיוב, כקשת שומרים על התוכן שלהם. אוקיי. אבל, יש פה שתי אפשרויות. אם עכשיו אני רואה בלייב רוקדים עם כוכבים, ואני רואה את זה לא דרך הפרסום הליניארי, אלא דרך האפליקציה, אני רואה בלייב את התוכן שרוקדים עם כוכבים, אבל דרך האפליקציה. זה אומר עם בוודאות... עם אותם פרסומות, עם אותו... בגדול זה לא עם אותם פרסומות, יש פרסומות יהודיות ללייב, שאני נמצאת שם, ואז אני יודעת בהכרח שזה זוגות עיניים שלא רואים בדיירקט, הם רואים רק דרך הטלוויזיה הפוגרמטית. אופציה שנייה, שאני עכשיו בשבת עושה מרתון של רוקדים עם כוכבים, לא רואה את זה בלייב, רואה את זה בצפייה נדחית. בטלוויזיה. בטלוויזיה שלי. באפליקציה 12 פלוס. באפליקציה של 12. אוקיי. היום גם שאני בסטינג ואני רוצה לראות, הם אומרים לי, את יכולה לראות רואים עם כוכבים, ואת יכולה לראות פאולו אלטו, ואת יכולה לראות באח הגדול, ואני בוחרת מה, אם זה בישראל, התכנים של, ה,
של הזכייניות שלנו, ואני בוחרת. ושם יש פרסומות אחרות לחלוטין, שמתורגטות, יש לזה המון יתרונות, יש להם אורך אחר, גם ביוטיוב היום, ב-CTV, עד 30 שניות, אני יכולה לראות. זאת אומרת שזה פתח פה הזדמנויות שיווקיות, פרסומיות, אחרות, שמייצרות אימפקט של המסך הגדול, באמצעות הכלים הדיגיטליים. זה המהפכה. ה-CTV, Connected TV, הוא מה בעצם? הוא הפרסום בטלוויזיה, באינטרנט. זה מספיק ברור? הפרסום בטלוויזיה עם אינטליגנציה דיגיטלית. כלומר? כלומר, היום שאני קונה ביוטיוב, ב-CTV, אני יודעת לטרגט קהלים, אני יודעת לטרגט תחומי עניין, אני יודעת לטרגט נשים גברים, אני יודעת להעלות קהלים שיש לי של הלקוח ולבקש שיראו אותם או לוק אלייק, אני יודעת לעשות המון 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 דטאות ודברים איכותיים, כדי לייצר צפייה איכותית ואימפקטיבית יותר. זאת אומרת, אם אנחנו פה עוסקים הרבה ב-attention, בתשומת הלב של הקהל, ובמעבר הזה שאנחנו נמצאים בו כבר כמה עשרות שנים, מהטלוויזיה לדיגיטל, אז בעצם אנחנו חוזרים מהטלוויזיה לדיגיטל, חזרה למסך הגדול כמסך, צריך להבין את זה. כמסך. אני יושב ומסתכל על הטלוויזיה, ופעם קראתי לו טלוויזיה, והיום אני קורא לו טלוויזיה, אבל בעצם הוא עוד מסך. מסך הוא גדול. הוא עוד מסך שהקנייה היא קנייה פרוגרמטית, כלומר קנייה שאת קונה לפי קהלים, לפי תחומי עניין, את מחליטה, אני אקח עוד פעם, ניקח את בנק הפועלים, ניקח את וולט, ניקח, לא משנה, את נובה, no matter what. היית עכשיו בזרה, נכון? בואי ניקח את זרה, שלא כן. אוהב פרסום, אבל בואי ניקח את זרה, ויש לך עכשיו סמלה או קולקציה חדשה לפרסם. מעולה. זה מביא אותי לאפשרויות הקריאטיביות, שגם זה שינוי תודעתי שצריך לעשות. כי יש לי המון אופציות לפרסם. יש לי אופציה של וידאו, סרט, השקעת קולקציה. אני נכנסתי לרוקדים עם כוכבים, פינג, קפצה לי, איך זה הולך? זה בהתחלה, באמצע, בסוף, איך זה בנוי? יש גם בהתחלה, אבל אם אני בלייב, אז אני לא, אני רואה את השידור בלייב. עכשיו זה משודר, ואני רואה את זה דרך האפליקציה. ולכן הפרסומות בטלוויזיה הן לא אותן פרסומות, ויש לי איקס דקות של פרסומות, ויש לי 20 שניות של השקת הקולקציה החדשה של זרה. אני צריכה הנאה לפעולה, כי אני בדיגיטל. אז או שאני דרך המובייל, ואז יש קאמבק מטורף ב-CTV של QR קוד, שחזר לחיינו מתקופת הקוד. זה מה שאנחנו רואים בעולם, בעצם בעולם מחברים את היכולות הדיגיטליות עם הפרסום הטלוויזיוני. המובייל תמיד אצלנו. אתה תראה דוגמנית עם סמלה של, או לא משנה, משפיענית או רקדנית עם סמלה. תראה פרסומת, בסוף הפרסומת ההנאה לפעולה תהיה QR קוד. או עם QR קוד, או חפשו בגוגל, או תסרוק אותי, או תעשה ככה. זה עובד, סורקים, נגיד בארצות הברית ראיתי שזה פופולרי, הם סורקים באמת. עכשיו, בוא ניקח את זה שלב קדימה. אם אני זרה, ואני סרקתי, אני יכולה גם לסרוק ולהשתמש בטכנולוגיה שנקראת ג'ימי, שזה טכנולוגיית AI, ואני יכולה להרגיש איך נראית הסמלה החדשה עליי. על המסך. כאילו, הוא מעביר. עליי, ממש הוא מעביר. ברגע שסרקתי, הוא מעביר חזרה לנייד. אני סורק את דרך המובייל, הוא מעביר לנייד, אני רואה, עושים את זה המון עם משקפי שמש, עושים את זה המון בתחום של טכנולוגיות של רכב. אנחנו משקים עכשיו רכב חשמלי, אני יכולה לסרוק ולהרגיש שאני נמצאת בתוך הרכב עצמו, ולראות את המטען, ולראות מושב אחורי ומושב קדמי, ולראות את הצבע. זאת אומרת, החוויה מה-CTV, בגלל שאנחנו עם המובייל לרוב עלינו, את המסך השני הוא מסך עוד יותר, הוא מסך הוא יותר, כשאנשים צופים בטלוויזיה, אנחנו אומרים תמיד, אנשים אף פעם לא נמצאים במסך אחד, לפעמים הם בשלושה. נכון. החוויה, כשהפרסום הוא דיגיטלי, החוויה יכולה להיות לנוע ממסך למסך. וכמו כל דבר בחיים, אתה יכול להגיד, וואי, האטנשן שלנו הוא לא ב-100%, כי תמיד אני במובייל, ואתה יכול להגיד, איזה יופי שיש לי את המובייל, אני יכול להשתמש בו בפרסום, ולייצר אינטגרציה. כי בעצם גם התוכנית לא בורחת, זה לא שנגמר מקבץ הפרסומות ו... אני יכולה לעשות פאוז, אני רואה, אני מעבירה, סרקתי, זה נמצא אצלי במובייל. ופה התוכנית עוצרת. התוכנית עוצרת, או שממשיכה, אבל המובייל שלי נשאר, אני רואה. זאת אומרת, אני מייצרת פה איזו חוויה 360 לטובת העסק, חוויית הגולש והתוצאות העסקיות. בואי נדבר על מספרים בארץ ובעולם. המהפכות האלה, דיברת על מהפכת המובייל, אני באמת לא בטוח שזה באותו סדר גודל, אבל אני חושב שאנחנו נמצאים איפשהו בשנה השלישית של מהפכת ה-CTV, זאת אומרת, בעוד עשור צופי טלוויזיה, לא יראו יותר פרסומות כמעט ליניארית, לא תהיה הפסקת פרסומות שלשמה נבנה כל הענף הזה סביבה, ה-30 second spot, גם דקה, סרט, רגע זהב.
הברייק הזה שסביבו מותגים נבנו בכל העולם הולך וכוחו יורד. משתנה. אני משתנה. לא חושבת שכוחו יורד, אני חושבת שהטלוויזיה בישראל והטלוויזיה בעולם חזקה מאוד, מדורת השבט, אנחנו רואים גם מה קרה בזמן הקורונה, אנחנו רואים מה קרה עכשיו בישראל בתקופה שאנחנו נמצאים, מאוקטובר היה פה צריכת חדשות. אז ה-CTV לא יהרוג את המקבץ פרסומות? הטלוויזיה, יש לך חוזק מאוד גדול. טלוויזיה ליניארית. טלוויזיה היא חזקה מאוד. הצריכה משתנה. והאימפקט שמייצר המסך הגדול, הוא לא משתנה. הדרך למצרוך אותו. פתאום התגעתי דרך הדיגיטל. נכון, פותח לך אפשרויות. מה שפעם היה מקבץ פרסומות, עכשיו יהיה אולי יותר כמו יוטיוב, בהתחלה, באמצע, בסוף, יהיה מותאם כל אחד. יהיה מותאם קהל. בדיוק, כמו שאני רואה פיד אחד בטיקטוק, ואת רואה פיד אחר בטיקטוק, ככה אנחנו שנינו נראה אפליקציית מקו N12 או whatever. אנחנו נראה את הפרסומות שונות. נראה פרסומות שונות. אם ישראל הייתה גדולה כמו ארצות הברית, והיינו גרים, לא הרצליה כפר סבא, אלא הרצליה קריית שמונה, היינו רואים גם כנראה דברים אחרים, אזורים אחרים, בארצות הברית זה מאוד מבוסס. את יכול נניח שאנחנו בישראל, המדינה בינתיים מתכווצת, אבל נניח שהיא תצליח להתרחב, לא, היא לא תצליח. בוא נניח שאנחנו... נניח שאנחנו בארצות הברית, ואנחנו באמריקה. בניו ג'רסי. כן, כן, חלמתי על אמריקה, זאת אומרת, באותה תוכנית, אזורים אחרים. לא משנה, בניו יורק יהיה לך פרסומת לפיצה ניו יורקית, ובטקסס לפיצה מטקסס. נכון, ויותר מזה. והכל דרך האינטרנט. נכון, עוד לפי משהו... לפי המיקום של הבן אדם שצופה בטלוויזיה. נכון, ויותר מזה. אוקיי. יש חברות היום ש... יש ספורט, נשאר ספורט, ותמיד יש attention סביב ספורט, ואירועי ספורט, וארצות הברית. כי ספורט הוא לייב. לייב. אי אפשר להרוג את הלייב. יש NFL, אבל זה שעות שידור שונות בארצות הברית, אני יכולה לראות את זה ב-4 אחרי צהריים או ב-9 בערב. ויש חברה שממש לוקחת את הלייב, ושמה מסגרת אינטראקטיבית מסביב ללייב, לפי האזור שזה משודר, אם זה בוקר, היא שמה דנקן דונאץ, ואם זה 4, היא שמה בורגר, ואם זה 7 בערב, היא שמה פיצות. וזה רק למי שצופה דרך למי האפליקציה? למי שצופה דרך זה... הטלוויזיה. זה לא בליניאר. לא בליניאר, אני יכולה לשים שכבה אינטראקטיבית. אז בעצם, בדיוק, כי אז בעצם אתה כמו ביוטיוב, אתה המפרסם, שולט במסך, כמו שאתה בדאטה, שולט במסך. בדאטה, במסך. מדהים. מדהים, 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 ואני מוסיפה ליירים אינטראקטיביים על הצפייה הישירה, והופכת החוויה להרבה יותר מגניבה, מותאמת, בעלת ערך. אז בואי נדבר על מספרים בארץ, בארץ. בחול, מה שאת יכולה לתת לנו. אז בארץ אנחנו רואים שזה הולך וגדל. זה התחיל באמת מהשיחה בינינו שהראיתי לך שבארץ נלחמת במהדורה שעשו בקשת 12. שזה כמו ארץ נהדרת, רק בלי הנהדרת, זה רק הצרות, רק נהדרת בעין. כן. די, אנחנו באנו להרים, סגי. שוב באנו להרים. אני אזכיר לך את זה מדי פעם. לא, סבבה, אני מרים. אז הראו שמעל 29% מהאנשים ראו את זה, לא בצפייה לניירת, אלא בלייב דרך האפליקציה. וראינו ב... כמה? מעל 29%. 30% מהצופים ראו את זה דרך האפליקציה, את ארץ נלחמת. נלחמת. ורוקדים בכוכבים 32%. מה זה במספרים מוחלטים? סתם שנבין? מיליון צופים, כמה? 2 מיליון צופים יש לדבר? לא, אבל זה מאות אלפי אנשים שראו. נגיד ארץ נהדרת, ארץ נלחמת. נניח 1.5 מיליון איש רואים. 1.5 מיליון, כמעט 300,000 איש רואים. ראו את זה דרך האינטרנט. נכון, זה המספרים בערך. אוקיי. בין 250 לחצי מיליון רואים את זה דרך האפליקציות ב-CTV. באותם שעות שזה משודר ליניארי, ולכן בהכרח אנחנו יודעים שזה זוגות עיניים שלא היית רואה אותם. זה באותם שעות, זה לא... זה בלייב, לא דיברתי עוד על הצפייה הנדחית ועל אלה שראו, אלא ממש בלייב בחרו לראות את זה. הצפייה הנדחית היא באותו אזור, באותו מקום. מצרפי, אבל זה בערך 30% ריץ'. אנשים שנכנסו שלא לחצו 12 בשלט הכבלים או ה-YES שלהם, אלא נכנסו לסמארט טיווי, להום פייג' ובחרו את האפליקציה 12. שינוי הרגלים של הצרכן, נכון, 30% הוא כבר, אמרנו, שליש הדרך. רואה בלייב. רואה בלייב, פשוט רואה בלייב. ורואה דרך האפליקציה, וזה זוגות עיניים מצרפים. כי הוא גם יכול להזיז את ה... הוא יכול לדלג על הפרסומות? כרגע לא. אבל זה שינוי מטורף, זה הולך וגדל. אז למה אנשים בוחרים בזה לדעתך? כי אם הם לא יכולים... אני חושבת שזה סוג מסוים של אנשים. אני חושבת שזה... בעיקר אנחנו רואים גילאים 20-40, למרות שאנחנו גם רואים גילאים יותר מבוגרים. אבא שלי הגיע, עבר דירה לדיור מוגן, ולא רצה לעשות כבלים, וסידרנו לו טלוויזיה חכמה, והוא נכנס ורואה 12-13 דרך הערוצים האלה, הוא רואה אותם בלייב, כן. אבל הוא רואה
דרך האפליקציות, לא ליניאר אלא CTV. אנחנו רואים בעיקר גילאים 20 עד 40, 80% מהקהל מעיד שהוא צופה דרך האפליקציות האלה, זאת אומרת שיש פה כבר נפח. אז אם אנחנו מדברים על קהל היעד, זה יותר צעירים, זה גם יותר מטכנולוגים, כן. אנחנו כן. קוראים לזה בפרסום cut in the cords, זה אנשים שהם early adapters, הם מאמצים חדשנויות, הם מאוד מאוד אוהבים להתנסות בדברים חדשים, והם בעיקר מחליטים מתי הם צורכים, איך הם צורכים ומה הם צורכים. אז אם אני מפרסם, אז אני צריך די להתאים, אפשר לה, יש קמפיינים שמבוססים רק CTV או ש... בוודאי. יש קמפיינים, כמו לקוחות שלנו, שהפרסומת ארוכה ומתאימה, ואנחנו ממש אומרים, הווידאו יהיה רק ב-CTV. ויש פרסומות שאנחנו עושים רק בטיק טוק, אבל החוכמה היא באמת לקחת ולהתאים, לא רק רק ב-CTV, אני יכולה לבחור גם להיות בתוך תוכנית מסוימת. בתוך ה-CTV. את יכולה לבחור אח גדול CTV, כל מי שישב בבית יראה אח גדול דרך ה... ולדפוק קריאייטיב מותאם לתוכן ולתוכנית. זה כן, זה מה שהרופא שיניים שלי פעם אמר, ראיתי את הפרסומת שלך בטלוויזיה, ואני אפילו לא רואה טלוויזיה. זה בדיוק זה. וגם היה לנו עם לקוחות ששמעו ברדיו, הנה אנחנו מתארחים פה אצל החברים שלנו באדיו, בספוטיפיי, ואנחנו אוהבים אותם ומעלים קמפיינים, וגם פה אפשר לטרגט ולטרגט פלייליסטים ושעות ביום, ושוב שאלו אותו, מה עלית בטלוויזיה, עלית ברדיו? והמנכ״לית התקשרה ושאלה אותו, עלית ברדיו? והוא אמר לה, לא, עליתי באמצעי בספוטיפיי. אז כן. העולם משתנה. התוצר הפרסומי הוא מאוד טוב, אבל בדיוק. הכל משתנה הכל ומתקדם. מתשתש. אז נעמי, הגענו פה לאדיו, וראיתי שכשנכנסת, כולם, וואו, נעמי פה, ועוד הצטלמו איתך, והתחבקו איתך, אז עוד תכף נדבר על קריאיטיב, אבל אולי נדבר עלייך קצת, בא לך. מי שואל ומה שואלים? שאלה מה שואלים. תספרי לנו קצת, אולי הייתי צריך לשאול את זה קודם, אבל את באה עם המון ניסיון בתחום הזה, תספרי לנו קצת מה, כאילו מה הביא אותך עד הלום, מה התחנות שעברת בדרך. היית אומרת שזה תעשייה גברית, תעשיית המדיה? לא. לא. אוקיי. אני חושבת שזה תעשיית הפרסום היא מחלקת. שלושת חברות המדיה, רכש המדיה הגדולות, או איזה עומדים בראשם, נשים או גברים? גברים. טוב. כרגע. אבל יש הרבה מאוד נשים טובות בתחום, ובכלל אני חושבת שלהגיד נשים גברים זה... גם זה כמו האנלוגי דיגיטלי. כן. יש אנשים מעולים בכל מקום, והשאלה היא מי אתה עובד, ולמי אתה נמשך, ואיך אתה מייצר ומשנה את השוק לטובה. אז אני בעלים, שזה אני עדיין מצחיק אותי להגיד, אני עוד לא מרגישה, אני בעלים ומנכלית של חברת מדיה טכנולוגית. אז כמה, אם זה כזה חדש, מתי התחלתם? לפני 3 שנים יותם מקים, יותם כסיף, הוא בא מתחום של עתק, עבד בסקינדו, בפרימיס, מכיר מאוד טכנולוגיות, עובד מאוד חזק בטכנולוגיות ובאנשים, ואני עבדתי מאוד חזק באנשים ובדיגיטל, והחלטנו להקים משהו חדש שמשנה את השוק לטובה, שעובד על משולש. המשולש שלנו זה הספקים, אנחנו עובדים חזק מאוד עם הספקים, ואנחנו שותפים שלהם ומכירים את הצרכים שלהם, ועובדים איתם ביחד. עובדים חזק מאוד עם לקוחות, כמו שאתה ואני נפגשנו, משרדים שאנחנו עובדים איתם ונותנים להם ערך. אנחנו לא שחקנים של עמלות גבוהות, אנחנו שחקנים של ערך. כמה שנים את בתחום הזה? 15 שנה בתחום המדיה, 20 שנה בתחום הפרסום, התחלתי בתוכן שיווקי, בסמייל מדיה, ב-MSN. בדיגיטל כל הזמן. בדיגיטל ב-20 שנה, אני קצת יותר מגיל 25, אבל תמיד מול לקוחות ומול מטרות עסקיות. מה היה התפקיד? אז תני לנו קצת תפקידים אחורה. אז במקן, ביוניברסל, מקן דיגיטל, שעבדתי עם אמיר ועם אופיר כהן ועם ליאור שבו, היינו הרביעייה הסודית, והקמנו חברת דיגיטל ומדיה מעולה, שממש שינתה את תחום הדיגיטל, ועזרה לקדם מוצרים ולעשות מוצרים, ולהפוך רוטציות לחשיפות, ומעברוני מיין ומעברוני יציאה, עבדנו על המון דברים, ומדידה, וטוטל וידאו, וטוף מוף בוף, מושגים שהפכים למושגי יסוד, שהייתי שם חלק מההתוויה. טוף מוף בוף, אפשר לכתוב על זה שיר. וה...
הגאווה הכי גדולה שלי מהתפקיד הזה, זה האנשים שעבדו איתי ושצמחו, והיום הם מובילים את התעשייה. אז באמת אנחנו עובדים ביחד, ואת מנהלת אצלנו בין היתר את מחלקת המדיה, ובאמת אני רואה שיש לך גישה ייחודית גם לחיים וגם לניהול. תני לי שלושה טיפים לניהול טוב של אנשים, או לניהול בכלל. אז ממש שאלה מעולה. אחד, אני חושבת שיש הבדל בין מנהל למנהיג. תראה, אני אתן לך ציונים לשאלות. וטיפ מספר אחד, האנשים חשובים לא פחות מהתוצאה. טיפ מספר שתיים, שקיפות. טיפ מספר שלוש, והכי חשוב, לגייס אנשים יותר טובים ממך. אם אתה מגייס אנשים יותר טובים ממך, ואתה מדשן אותם, החללית תגיע לאן שאנחנו רוצים ותכבוש ממדים אחרים. מעולה. אם אתה מגייס אנשים שהם נורא נחמדים, אבל הם לא מאיימים עליך, אתה לא תתפתח, ותמיד אתה תעבוד יותר מדי קשה, כדי להוכיח שגייסת את הבן אדם הנכון. והדבר הנוסף זה שאני באמת אוהבת את מה שאני עושה, ואני באה עם פשן. אני מרגישה שיש לי עוד מלא מה לתת, מלא מה לתרוב, ובאמת מלא דברים שיכולים לשנות לטובה. מציאות כלשהי. אז... זה קצת עליי, נשואה, ארבעה ילדים, מהממים. כל הכבוד. אז בואי נחזור, מסתבר שכבר עברו 30 דקות, תראי פה הבחור הנחמד הזה עם הרסטות, תסימן לי כרגע, שנהנים הזמן רץ, אז בואי נחזור רגע, יש לי אולי שתיים, שלוש שאלות אחרונות. אחת, התחלת לדבר איתי על קריאיטיב, אני חושב שזה מאוד מעניין. אנחנו בדיגיטל מכירים את זה, אנחנו אומרים, כל פלטפורמה יש לה קריאיטיב אחר, אפשר לקחת, התחיל האינטרנט בלקחת את הפרסומת מהטלוויזיה, ולחתוך אותה ולחזר אותה באינטרנט, ואז אמרו, לא, פייסבוק צריך קצת פייסבוק, טיק טוק הוא משהו אחר מאינסטגרם, זה לא נכנס. צריך קריאיטיב, או שאפשר לקחת את הפרסומת מהטלוויזיה ולשים אותה בסיטיבי. אז קודם כל אנחנו רואים מוובינרים, שמעתי עכשיו את סקוט גלווי, שמדברים על התחזקות הקריאיטיב בסושיאל, ועל ההזדמנות של קריאיטיב, ושל האלגוריתם וטיק טוק, כל הדברים שפה מנסים להרוג, יש ערך מטורף לקריאיטיב הזה, ואם הקריאיטיב הזה עובד בטיק טוק, ואנחנו יודעים לזהות את קהלי היעד, הוא יעבוד גם במסך הגדול, עם התאמות. אחד, זאת אומרת, אנחנו מאוד מאמינים, גם בלינק, אתה, אני, שקריאיטיב מתאים, מותאם פלטפורמה, הוא קריטי להצלחה. מה שחשוב לדעת בטלוויזיה, שזה לא קליקבילי, זה לצפייה מלאה. אפשר לשמוע את זה עם סאונד, והנאה לפעולה צריכה להיות אחרת. מאוד מאוד חשוב. זה וידאו. אופציה שנייה לפרסם כרגע בישראל, זה דיספליי ענק, שנקרא פאוזד, שאתה מפסיק את התוכנית מסיבה כלשהי. יש לך באנר, על המסך הגדול, זה שילוט חוצות מטורף, שצריך לראות איך משתמשים, האם אתה משתמש בפרזנטור, אז איך אתה משתמש, ומתאים אותו לתוכנית. הנאה לפעולה, גדול, קטן, ה-QR שדיברתי, ה-AI והחוויה, יש פה אפשרויות מטורפות, ובאמת כל השותפים והאפליקציות, רק מחכים שנעשה קריאיטיב שיתאים, כדי שיהיה case study, לראות איך זה מניע. זה מתאים, אפרופו קריאיטיב, זה מתאים ללקוחות שהטלוויזיה גדולה להם, שאין להם כסף לטלוויזיה, זה יכול להיות פרסום בטלוויזיה ללקוחות קטנים. זה מתאים ללקוחות, אתמול שהייתי אצלך בפגישה, עשינו פגישה פרו בונו, במסגרת יום המעשים הטובים, לאפליקציה המהממת שנקראת ספריט, אני עושה להם פרסום, שהם מדברים על מה שנשאר בחנות, אתה קונה בזול. מה שנשאר ויש להם ערכים של חזרה לקהילה, תבוא, תכיר את האנשים, תקנה יותר בזול, זה לא נזרוק את האוכל, זה המון ערכים שמתחברים, והם למשל אמרתי להם, יופי, אני עכשיו מעלה אתכם, ועושה לכם קריאיטיב עם כפיר, ומעלה אתכם בספוט. האם תעמדו בביקוש? אמרו לי לא. אז זה לא מתאים לכולם. והשאלה יותר מזה, אני צריכה לשאול אותך, האם זה מתאים לכולם? בהתאם למטרה העסקית שאנחנו רוצים לקדם להם. ואז זה יהיה עוד אמצעי. אנחנו צריכים קודם להבין מה המטרה. ללקוחות גדולים, כלקוחותיך ולקוחותינו, חייבים להיות שם, זה מייצר בידול, יש עדיין מקום, הברייק לא עמוס. אפשר לעשות תוצאות מאוד טובות ולייצר חדשנות. ולייצר שינוי בשוק כמו שאתה אוהב. אז אני מאוד מאמינה, אני חושבת שהקריאיטיב, ויש דוגמאות בעולם, וכמו שאנחנו עושים עכשיו שימוש ב-AI, אפשר לקחת את זה ולהשתמש במובייל כ-enabler לעשות עבודה מטורפת גם בישראל, ויש לך גם את הלקוחות וגם את אנשי קריאיטיב לעשות את זה. אני חושבת שהדבר היחיד שכרגע, עוד בחיתוליו, זה המדידה, גם בארצות הברית. אז הקדמת אותי, זאת השאלה האחרונה שלי, אם, איך מנהלים את זה, אם לא מודדים את זה, לא מנהלים את זה. בואי נסיים באמת בשאלת
מדידה. נכון. אז זה דיגיטלי, זה נמדד יותר טוב, או שעוד אי אפשר לדעת? אז עוד פעם, בסוף מעניין לדעת, אם עליתי בצורה הוליסטית, גם בטלוויזיה הליניארית, וגם ב-CTV, מה המדידה, מה עשה, מה? האם יש חברה אחת אחודה שמודדת את כל הרייטינג, ואומרת לך, פה הגעת לרייטינג שהוא... ואת עלית ביוטיוב, יוטיוב בנייד, OTT, עלית... עליתי בטלוויזיה, שמשהו אחד עם דוד. כן, עוד אין. בישראל עוד אין, בחול מתחילים. יש המון שיח סביב זה. יוטיוב, גוגל התחילו במינוחים שנקראים co-view, הם יודעים לדעת מי אני שהתחברתי. יוטיוב, נגיד, הוא השחקן הגדול יותר ב-CTV. בישראל כרגע. אוקיי. הם יודעים מי התחבר, והם באמצעות וי-פיי וכמות היוזרים שהם מודדים, הם יודעים להגיד שבצפייה ביוטיוב הייתה אתה, אתה ובת זוגתך, אתה וילדיך, ולכן זה נקרא co-view, ואז הם אומרים חשיפה היא לא חשיפה יחידנית, היא חשיפה 1x3, 1x4, בישראל זה עוד... אין לנו מדידה. עוד אין לנו מדידה, וגם כל אחד יש לו את המדידה שלו. וזה כבר מתחיל הבעיה, כי לך תוכיח מה זה אומר, הוא אומר ככה, אין מדד אחוד. זה דבר אחד. עוד נושא שמאוד על הפרק מתחילים לדבר עליו, זה ה-attention. אנחנו יודעים שבזמן שאתה נמצא על המסך הגדול, יש המון מושגים, אבל זה נקרא lean back או lean forward. אני עכשיו מדברת איתך, ואני רואה פה דברים רוצים, אני lean forward, אני לא ב-attention, אבל הוידאו רץ. לעומת זאת, אם אני בבית, ואני עכשיו רואה את הפודקאסט המאמן שלנו על הטלוויזיה, אני ממש רואה ומקשיבה. אני לינבק, אני הרבה יותר בקליטה של המסר, ומדד האטנשן נכנס היום חזק מאוד באתרים, וגם בווידאו, לגבי איך אני רואה, והפוטנציאל שלי לחשיפה וחשיפה איכותית, גם פה. עוד אין משהו אחוד, מובהק, והסיבה היא שכדי שיהיה לי מדד אטנשן חד-חד ערכי, אני צריכה שגם האתרים ישתפו פעולה, ויחזירו לי חזרה. ולחבר בין כל האתרים כן, כל בישראל, החברה, וכל זה, כרגע אנחנו עוד לא שם. קיצור, המהפכה בראשיתה, וגם המדידה בראשיתה. ומדידה בכלל זה... סוגיה אחרת. למרות בפרק, שאני גדלתי בפרק הבא. בפרק הבא, מה שלא נמדד לא מנוהל. נכון. עדיין אנחנו מצליחים למדוד, אבל בצורה פרטנית. כמה היה בווידאו, כמה אחד. היה בטלוויזיה, ולא כמשהו כן. הוליסטי שעשה אימפקט מסוג מסוים. לא רק היהודים לא יודעים להסתדר ביניהם. תודה רבה, נומי. תודה לכם. נתראה בפרק הבא. תודה, סגי, היה כיף. ממש. הוקלט באולפני אדיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל. אדיו.